יום אנחנו, יום רביעי בשבת קודש, זין שבט, תשפ"ד. הנה בעזרת השם, השבת הזאת פרשת בו, יום פטירת מורנו ורבנו הרשע"ש שליט"א. אז לכן נדבר קצת על מורנו ורבנו הרשע"ש. איזה זכות גדולה שהשמש בגבורתו, מורנו ורבנו הרשע"ש, קראו לו השמש, העיר על הארץ, השמש שלום מזרחי שרעבי, היו ככה מכנים אותו. בשנים שלו האחרונות, ראו בו דברים פלאות, פלאי פלאות. אחד מהדברים היה, בשנת תף קוף למד וו, הוא נפטר בתקלז, תף קוף למד זין. שנה קודם, בפסח, עשה ליל הסדר בקדושה גדולה, וראו אותו כולו מאדים, משהו לא רגיל בעולם. אחר כך, באותה שנה, אמר להם, אחרי ליל הסדר, אמר להם שכנראה השנה יראו לו עכשיו בליל הסדר, שהוא נוסע לבית עולמו, לעולם הבא, לעולם שכולו טוב, לעולם שכולו ארוך. אז התחיל כל השנה הזאת, היה איך הוא היה לומד ואיך הוא היה מכין את עצמו לקראת המקום למעלה, במקומות העליונים, בגן עדן העליונה, איך שהוא היה מכין שם. ביום, באחד מערבי שבתות, הוא רמז לתורת חכם שיבוא איתו, עשו שבת בגן עדן. והוא חזר. ואז, ביום שבת קודש, זה היה כמו השנה, יוד שבט זה שבת קודש, שנת תקלז, אז הוא היה שוכב על מיטת חוליו בליל שבת, אמר להם לתלמידים איך להתנהג בישיבה, ציווה להם על לימוד הקבלה, שבזה תלויה כל הגאולה, בבניין בית המקדש תלוי הכל בלימוד של הסוד, בלימוד הקבלה, וגם כן ציווה על הטהרה והקבורה, ביקש שעשו לו ארבע מיטות בדין. אמר להם אחר כך, שמעו, שימו לב מה אני אומר לכם, על כל צרה שלא תבוא, תבואו, תתפללו על קברי, מבטיח לכם שאם תתפללו בלב שלם, תפילתכם תקובל ברצון ולא תשוב ורקב. ככה עשינו עכשיו, בזמן המלחמה הזאת של עזה, כבר כמה פעמים הלכנו ועשינו הקפות ותפילות ואצל הקברו של רבנו הרשע"ש. בעזרת השם זכותו יגן על כל עם ישראל. אז זהו, במוצאי שבת קודש, תשמעו, היה דבר פלא, במוצאי שבת קודש, תזכור פה טיפה למטה שזה לא יראה, במוצאי שבת קודש, אז התאספו כל החברים, איזה הספדים, ולקחו אותו לקבור אותו בהר הזיתים במקום, אבל היה להם ספק, הוא אמר לעשות להם, לעשות ארבע מיטות בדין, והם לא כל כך רצו לעשות את זה, כי זה לא... לא יפה לכבוד הרב, אבל הרב ציווה. הם לא יודעים מה לעשות עכשיו, הרב ציווה לעשות ארבע מיטות בדין. איך הם יעשו? בסוף החליטו ביניהם לא לעשות. הגיעו למעלה הר הזיתים, באו שם הגויים, ונלחמו איתם, והם עזבו, המיטה נפלה והתגלגלה כל ההר. ופתאום נעלמו הגויים האלה. הם הבינו שזה מן השמיים, למה הוא רצה שעשו לו ארבע מיטות בדין. ואז הרימו אותו בכבוד גדול, והטמינו אותו שם בהר הזיתים, משהו לא רגיל. אבל מקודם לכן, עוד הוא אמר, התלמיד שלו הגדול, זה היה רבי יום טוב אלגזי. היה אחד התלמידים החשובים, רבי יום טוב אלגזי. היה אותו שנה, שנת השמיטה, תקלז, לא היה מים, לא ירד גשם, והיה קשה מאוד, והיה עוני גדול. לא היה מה לאכול. הרשע שלח אותו, אמר לו, חייב ללכת, תהיה שדר לרבי יום טוב אלגזי. אמר, מה שהרב אומר, אני עושה. אמר לו, לאיפה אתה רוצה שאני אסע? אומר, תסע לאשכנז. תסע שם לרבי נתן אדלר. הוא כתב לו, נתן לו ספר מתנה, סידור שלו מתנה, וכתב מכתב, כתב המלצה גדול על קלף,
עד היום זה נמצא בפרקוד, כן, שמור בתוך נרתיק של כסף. ושם יש את, את השטר הזה שהוא כתב, איגרת ארוכה, והוא נותן את זה לאלופי ופרנסי קהילת פרנקפורט, ואומר להם, בוקש מהם בכל לשון, לקרב את התלמיד שלו ולעשות כסף שיהיה לו, ובאמת הם מוציאים את זה כל פעם. ביום הנסיעה שהיה צריך לנסוע, ביקש הרב, תבוא אליי, הרב נמד איתו קצת הלכות, ונפרדו מתור דבר הלכה, ונמד איתו איזה, אמר לו, נמד איתו קצת בשער הגלגולים, והוא מראה לו איך שלפני פטירת האריזה, איך הוא שואל, הארי שואל, איפה הלך רבי חיים ויטל? לא יודע להיות עכשיו פה על ידי? וככה דיברו כל מיני דברים ונפרד ממנו. בירך אותו הרשש בבחיות גדולות. הוא פלא על כל הסדר הזה, אבל לא הבין, לא יודע מה הרב רוצה. ואז הוא נסע. הגיע לאשכנז, היה בליל שבת הראשונה עם רבי נתן אדלר. זה רבו של החתם סופר. ורבי משה סופר אותו זמן היה בחור עדיין. הוא ישב על יד רבי נתן אדלר, כיבד אותו כבוד מנחים. עשו לו כבוד לרבי, כי הרב הרשש כתב על הדברים, והם, רבי נתן אדלר, ברוח הקודש ידע. משהו לא רגיל, היה לו משהו מיוחד. באופן שבעידן השבת הזאת, רבי נתן אדלר הרגיש שזה עניין, והוא אמר לו, איפה הסידור של הרשש? הראה לו, היה קורה בזה, וירד לו דמעות והיה אדום, ואמר דברי תורה, הפסוקים לא קשורים אחד לשני. לא הבינו, התלמידים כל שנה, כל שבת, הוא אומר דברי תורה מאלפים. השבת לא אמר דברים, ולא הבינו מה הקשר של הפסוקים שהוא אומר בכלל. הוא אומר, גבי אליהו הנביא, כתוב אלישע וכו'. לא הבינו מה הרב רוצה. אבל לא דיברו כלום, אמרו, כנראה יש לו איזה מסר. לא דיברו שום דבר. גם הרב לא דיבר כלום. למחרת בבוקר, הוא היה מוזמן אצל בעל ההפלאה. גם היה גאון גדול מאוד, בעל ההפלאה. ועשו איתו שבת, אומרים, לא היה דבר כזה. ואיזה דברי תורה ביניהם, משהו לא רגיל. כל העם היו שמחים. וכיבדו אותו כבוד ואספו לו הרבה כספים שיהיה לירושלים, אבל באמצע השבוע בא לו טלגרם דחוף, כותב לו את זה רבי חיים דילה רוזה, בא לתורת חכם, אומר לו, תראה, אתה יודע, לא יש בשורה אנוכי, ותדע לך שבשבת קודש הלך מורנו ורבנו, וכל קהל הדתינו סומכים עליך, מבקשים ממך שאתה תבוא, תהיה המורה שלנו, ומי שנהיג את העדה, ותבוא מהר מהר. הוא התחיל לפקוד והיה בכי גדול, וכולם באו לפייס אותו. עכשיו הוא הבין מה פתאום למד איתו הרב הרשש שהוא יצא, מספר לו בשער הגלגולים איך שרבנו הארי מדבר, למה לא ילדי רבי חיים? והוא הבין שרבנו הארי, שהרשש זה רבנו הארי, והוא קשור לרבי חיים ויטל, והוא ממשיך אחריו פלא פלאות. ועכשיו הוא הבין, גם כל התלמידים הבינו מה קרה לרבי נתן אדלר. הוא כבר ראה את זה בליל שבת באשכנז, הוא ראה ברוח הקודש איך שנפטר הרשש. פלא פלאות, ככה היה להם ראייה גדולה, אבל עכשיו בפרשה הזאת זה כל מה הנה, למה הוא נפטר עכשיו? כי הוא היה קשור לליל הסדר. כל ליל הסדר זה הפרשה הזאת. זה בדיוק כשיוצאים ממצרים, איך לעשות את הסדר, ככה תאכלו אותו, מתנכם חגורים, נעלכם ברגליכם, וכל שאנחנו מספרים, וימררו את חייהם בעבודה קשה, בחומר ומבינים, זה הכל, עכשיו זה מתנוצץ. וכל זה זה שייך, אתה יודע מה שאומר הגרא, וימררו את חייהם, אומר הגרא, יש שם, אנחנו אצלנו, יש זה אזלה גריש, נכון? אצל האשכנזים, אזלה גרי זה נקרא קדמה ואזלה. ככה זה נקרא אצלהם. אז הוא אומר, למה זה, על זה יש קדמה ואזלה?
זה, אצלנו זה אזלה גריש, אבל זה קדמה באזלה, זה אותו דבר. למה? הוא אומר, כי קדמה ואזלה זה בדיוק כמטריה 190. כי למעשה, עם ישראל היו רדו שנה, כשהוא אמר, היו 400 שנה, אבל היו רק 210 שנה, למה? כי הם וימררו את חייהם, החיים המרורים, הם השלימו את השעבוד, לא צריך 400 שנה, אלא מספיק 210, וימררו את חייהם, זה השלים, הקדים את הקץ. קושי השעבוד גרם לקדמה ואזלה, שיצאו יותר מוקדם. בגלל זה הקדימו לצאת. כי משה רבנו למעשה הוא שואל, למה הרעות על העם הזה? בסוף התברר לו, למה הרעות הזה בשביל הגאולה? כמה שיותר מהר, כמה שיותר, יהיה הגאולה יותר מהר. וכל זה שהרשש אומר להם, למהר את הגאולה זה תלוי בלימוד הקבלה. אמר להם, הסדיר אותם, לא לעזוב. ובשביל זה אומר הזוהר, בחומר ובלבנים, בכל עבודה בשדה, זה בלימוד הנחה. וכל זה כרומוז ליסודות התורה. אז לכן זה צריך, הדבר הגדול שבאמת צריך שתריך לדעת שכל דבר זה הכל מן השמיים, וצריך הכל דבר להודות לקדוש ברוך הוא. מה הוא נותן? זה הרשש היה חזק עם זה, היה עשתה כתב התקשרות והיה מבקש להיות באהבה ואחווה, אפילו שרואים יש איזה בעיה, יש איזה עניין, יש איזה צרה, לדעת שהכל תלוי בו יתברך, לא לדעת, לא לשים לב לשום בעיה, לשום צרה, לדעת שהכל זה מאיתו יתברך. והוא אמר להם, על כל צרה שלא תיבוא, אז תהיו תבוא אצלי בסבלנות, הכל יסתדר, אין צרות ואין בעיות.